את מבינה? באמריקה קופאית ברמה שלי כבר הייתה יושבת על מיליונים, מיליונים. גועל נפש. אתה יכול לראות מי זה? אני נביא משקפיים. עופר חתיך למות. סבא שלי, בית חולים. שלום גם לך. יותר משמח. אצלך או אצלי? סדר פסח, מתלבטים איפה לעשות. זה לא היה סבא שלי. וואלה. זה היה עופר בורלה, האקס המיתולוגי שלי מהתיכון. מאז תיכון לא ראיתי אותו. וואו, מרגש. כמה זמן זה יוצא? 3-4 שנים בערך. רגע, לא אמרת אקס מהתיכון? מהתיכון שלו. הוא היה ביהוד א', אני הייתי הורי מלווה בכיתה של ג'סיקה. פה לשם. חזר אתמול מטיול אחרי צבא. רוצה שאני אקפוץ אליו הערב. אה? מה? וואו. לא, אין מצב שאני הולכת אליו ככה. צריכה דפיוזר, צבע, סלסול. אם אני אצא עכשיו, אני עוד יכולה להספיק לספר שלי. ביי. לא. לא. שוב פעם לא. ממש לא. ואל תחשבי על זה גם. נו, אני פונה אליך כאישה ל... אני פונה אליך. יש לי דייט עם עופר בורלה. אני לא יכולה להרשות לעצמי ללכת עליו ככה. אבל אני הבנתי שיש לך דייט עם עופר בורלה. אז תדחי את זה למחר. אבל מחר כבר לא יהיה לו בית ריק. בן כמה? מה זה? טוב, אני לא, בסדר, כוכבה, תקשיבי טוב. אב עובד או עובדת לא יוצאים להסתפר במהלך משמרת. זה טו. שירה, שירה, תקשיבי, אני לא, לא, ת, עכשיו באמת, את לא מתביישת? כי אני יכולתי גם לבוא ולשקר לך ולהגיד לך שיש לי כאב חד בצד, אבל אני לא עשיתי את זה כי אני בן אדם טוב, ובמקום להגיד לי תודה, את... צורחת עליי כמו איזה משוגע. אז תודה רבה, כוכבה שווית, שלא שיקרת. ועכשיו התודה הזאת כבר לא עוזרת. את כפויה טובה, זה מה שאת. בסדר גמור, אז אני כפויה טובה ואת חזרי לקופה. אוח, תודה רבה. תודה רבה. בבקשה, עכשיו, מודה לי.